והיא ביום השמיני. איזה יום שמיני? אפשר לומר, אם מתמקדים לפי הפשט, שמדובר ביום השמיני אחרי שבעת ימים שבהם אהרון ובניו ישבו פתח אוהל מועד לפני חנוכת המשכן. ואז החנוכה של המשכן נעשתה ביום השמיני. אבל זה לא מספק אותנו, משום שכאשר הקורא העברי קורא בתורה יום השמיני, זה מהדהד אצלו עם היום השביעי של בריאת העולם. הרי התורה סיפרה לנו בפרשת בראשית, שכאשר הקדוש ברוך הוא שבת, כלומר הפסיק לברוא, נכנסנו אל היום השביעי, ולא נאמר בתורה שהסתיים היום השביעי. מזה אנחנו יכולים ללמוד שכל ההיסטוריה כולה נתונה בתוך היום השביעי של בריאת העולם. ואנחנו בציפייה להופעת היום השמיני של הבריאה, שבו האדם והקדוש ברוך הוא נפגשים זה עם זה פנים אל פנים. והנה, המשכן הייתה, החנוכת המשכן, זאת הייתה ההזדמנות להיווצרות היום השמיני. והיא ביום השמיני, כלומר, במשכן לפחות אנחנו מגיעים לעולם שבו המפגש בין הבורא לנברא הוא אפשרי. והנה קרתה תקלה, המעשה של נדב ואביהו, בעצם, אפשר לומר, קלקל במידת מה, את התוכנית. כך שאנחנו עדיין בתוך היום השביעי, ורק מי שזוכה להיכנס למקדש, זוכה גם להיפגש פנים אל פנים עם הבורא ביום השמיני, שמצומצם אל המקום של המקדש. יחד עם זאת, אי אפשר לומר שזה היה כישלון מוחלט. הרי בזכות השראת השכינה במשכן, שגבתה מחיר כבד של נדב ואביהו, אבל בזכות ההשראה הזאת נעשה מפגש בין שתי תורות, תורת משה ותורת אהרון. עד עכשיו בפרשיות ראינו חלקים של תורת משה. תורת משה תובעת מן האדם להיות מושלם, להיות נשלט על ידי השכל. אין חטאים לפי תורת משה. לעומת זה, תורת אהרון היא ידידותית לעם ישראל. עם ישראל יכול לחטוא, האדם יכול להיכשל. אבל גם אם הוא נכשל, יש פתרון, אפשר לחפר, וזאת היא תורתו של אהרון. וכאן בפרשתנו אנחנו רואים ויכוח הלכתי בעקבות מות נדב ואביהו, כשמשה מצווה דבר אחד, ואהרון ובניו עושים דבר אחר. משה בא בטענות קשות, מדוע אתם עוברים על דבר השם שמסרתי? ואז אהרון, בוויכוח הלכתי, אומר למשה, אתה טעית בהבנת מה שאתה מוסר. כלומר, פה מתגלה משהו אדיר. דבר השם נמסר על ידי משה. הפרשנות של דבר השם תלויה בבית המדרש. ובבית המדרש, משה ואהרון שווים זה לזה. ובמקרה שלנו, הלכה כדברי אהרון. זאת אומרת שהשכינה שהייתה לפני כן בשמיים, ירדה אל הארץ. אבל איפה בארץ? אל בית המדרש. בבית המדרש ממשיך הגילוי האלוהי בבחינת תורה שבעל פה מדור לדור.